הייתם מוכנים לראות סרטון שהסאונד בו הוא גרוע ומאועם? אם אתם מצלמים בסביבה ביתית, חשוב שהחדר יכיל כמה שיותר רהיטים שסופגים את הסאונד. וגם הנה למה. הסאונד נע על האוויר, וברגע שהוא פוגע בקיר או בתקרה או ברצפה, הוא מחזיר אקו. מה שמייצר סאונד מומעם ומעצבן כאשר שומעים את זה בהקלטה. לכן חשוב שיהיו חפצים או רהיטים שיבטלו את ההד החוזר. בצעו ניסיונות בחלקים של הבית לוודא איכן יש את הסאונד הכי אופטימלי. במידה ואתם משתמשים במיקרופון שהוא מיקרופון דש, ההד יפחת, אבל עדיין עדיף לבצע בדיקות גם עם המיקרופון. אם הסאונד לא יהיה מספיק ברור וטוב, אז הווידאו לא יהיה מספיק משכנע. אני אישית משתמש בבית בספוג פשוט, שניתן למצוא אותו בחנויות רבות בדרום תל אביב, שמוכרות סוגים שונים של ספוגים במחירים שונים. אז הספוג הזה שיש לי פה, הוא ספוג מאוד פשוט, שימו לב שהוא בצורה של תבנית ביצים, והסיבה היא מאוד פשוטה, כשהסאונד פוגע, הוא נכנס בין המחיצות פה של הספוג, ובעצם הוא נבלע. ככה לא נוצר תחושה של סאונד שהוא עם אקו מאומעם. אז אם אתם רוצים, בדרום תל אביב תוכלו למצוא את הספוג הזה במחירים די נוחים אני מאמין, אז שווה לחפש אותם. זה נקרא ספוג שסופג רעשים.